סכנה נוספת ישנה. כשיגמר בעזרת השם כל המגפה, ואז כל מה שאפילו אמרנו נגד השגרה, נגד סכנת השגרה, אפילו נצליח להרגיש את הכל, אז יש סכנה גדולה שנשכח. הסכנה שנשכח היא מוחשית ביותר. למה? תן כמה דוגמאות. חז"ל אומרים ככה, שדיין שיושב בדין של דיני נפשות לא יכול לדון את זה ביום שישי. הדיינים שדנים ביום שישי, דיני נפשות לא יכולים לעשות את זה. למה? יד וביצוע צריך להיות תמיד למחרת, כדי שאדם יוכל להתבונן מחדש בפסק שלו. דיני נפשות זה מחפשים כל הזמן דרכים להקל על הנידונים. נציל העדה, אז אם אני משאיר את זה, אם ידעים יום שישי, בשבת הרי אפשר לגמור את הדין, צריך לחכות על יום ראשון, ואז יש חשש שיש ככה, אף על פי שכתבו את הטענות של כל אחד ואחד, את הפני הרגיעה לפסיקה לך שלו, אז הגמרא ליבדין שאין ש... מה שהוא הרגיש אז, כשהתבונן והגיע למסקנה שכך צריכה להיות בשביל ההלכה, לא בטוח שיעזור עוד זה. כבר שכח, ליבד אינשא אינשא, זה מרחק של יום אחד. אני יש לי גם כן דוגמה מהחיים שלי. אני כתבתי ספר תוך כדי מלחמת המפרץ. הבאתי את זה לדפוס מיד עם הסיום של המלחמה. ביקשתי ממנו שיזדרז כדי שלא ישכחו את המלחמה. זה לא היה הרבה ימים רבים אחרי כן. הוא שואל אותי לאיזה מלחמה אתה מתכוון. כבר אז הוא ידע להבדיל בין מלחמת המפרץ למלחמות קודמות. ככה זה בן אדם. ראייה לדבר, יש שם את זה מהנביאים. כאשר אליהו הנביא היה צריך לעלות לשמיים, אז אלישע ניבא אותו. בדרך נפגשו בבני הנביאים. בני הנביאים פגשים את אלישע ואומרים, זה אתה, הם כאילו מגנים לצור. ידעת שהשם ככה ליום את אדוניך, אדוניך ולא אדוננו. השפעת אליהו בדור הייתה כל כך גדולה שהיו בני נביאים, והם הגיעו להרגשה כזאת של נבואה שידעו שאליהו עומד לעלות השמיים. והנה, כשאליהו עולה, אז השפע הסתלק, אז כבר נבואה לא הייתה להם. אז הם באים לאלישע ואומרים לו, תשמע, בוא נחפש את אליהו. קודם אומרים לו, לקחת עליך בנושך, אני רוצה לעלות השמיים. עכשיו אומרים אולי שהשליח אותו לאחד הערים. אמרו, מה פתאום? אמרו, בכל זאת, אז הם כל כך חפשו בו, אמרו, טוב, תלכו, תחפשו, וחפשו ולא מצאו כלום. איך זה קורה? לפני רגע הם יודעים שהוא עולה לשמיים, והכל, וככה זה, אנחנו רואים מכאן כמה בן אדם יכול לעלו לשכוח. זה חשוב מאוד מה לעשות את ההמשכיות של דבר. לגבי סכנת המשכיות, אנחנו רואים כך. חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת לפני התפילה ושעה אחת אחר התפילה. ניחא, לפני התפילה, צריך להתכונן, צריך לכוון, יש תפקיד. אבל מה זה לאחר התפילה? גמרת את התפילה, משמעי שוהים שעה אחר התפילה, לך ללמוד? לא. אחרי שהגיעו למדרגה גבוהה, כמו שכתוב בשולחן ערוך, שמי שמתפלל כמו שצריך, זה כמו מגיע לדרגה דומה, רוח הקודש. אבל יש סכנה שאחרי התפילה, אותם הרגשות, אותה ההתעלות תיפסק, צריך להמשיך את זה, שעה עם שעה אחת אחר התפילה. וזה הגדולתה של תוספת שבת במוצאי שבת, שהיא כוללת את סעודת מלווה מלכה, כדי למשוך את קדושת השבת השבוע, להרגיש את השבת גם במשך השבוע, שלא יפסק. ולכן גם כן לפי המאירי, זו תקיעת השופר במוצאי יום כיפור. לומר לבן אדם, דע לך, אז יום כיפור אמנם נגמר, אבל מה שרכשת, את הדיעה ואת התשובה ואת כל מה שרוממות של יום הכיפור, צריך להמשיך את זה הלאה. אל תשכח, להמשיך את זה הלאה, לכן השופר. וזה גם כמו שחז"ל אומרים, כל עושה איסור לחג, כאילו כיוון שמה איסור חג, גם את המזבח. למה? כי זה גם כן, אני חושב שזה לשון המקרא, תמיד. סוף החגים, כתוב עצרת. מה זה עצרת?
הצרט זה, השבועות בכלל חזר קוראים לזה הצרט. הצרט זה לשון לעצור ולאסוף את הדברים כדי לשמור אותם להמשך. לכן חשוב מאוד לדעת שיש סכנה גדולה, שהיא עוד יותר בעזרת השם במקום ייגמר. כל מה שלמדנו וכל מה שהבנו, נושא הזה של הקורונה, צריך לשמור אותם שלא ייפסק מיד. ואם אנחנו לא נדאג להמשיך את זה, יש סכנה של שכחה מיידית, כמו שאנחנו רואים. וגם רואים את זה במה שבתנ"ך כתוב, עוד חריף יותר. בתקופת השופטים, כתוב בספר השופטים פרק ב', שאחרי שישוע והסקלים מתו, עם ישראל התעורר, והקדוש ברוך הוא העניש אותם, ומקשו את הקדוש ברוך הוא רחמים. שלח להם שפט, כתוב ככה, כשהשפט היה, עוד הלכו והושפעו ממנו, השפט מת, אז חטאו עוד שחיתו יותר מאשר אבותם. אתם רואים כמה השפעה של האדם היא מצומצמת. ברגע שאדם עובר התקופה של ההתעלות, הוא יכול מיד לשכוח ולאבד אותה.